יום אחד, בעתיד הלא כל כך רחוק, משאבי הנפט בכדור הארץ יצטמצמו דרסטית, ורמת פליטת הגזים של המכוניות תצטרך לרדת משמעותית. אנו נצטרך מכוניות נקיות יותר, המשתלבות ושומרות על הסביבה. פליטת גזים נמוכה, צריכת דלק נמוכה ומחזור סביבתי מלא לא יהיו עוד עניין של בחירה. טויוטה מתחילה במהפכה עכשיו ומחוללת את השינוי על ידי התמודדות היום עם האתגרים של המחר. טויוטה משיקה מכונית אשר לראשונה יוצרת סינרגיה מושלמת בין טכנולוגיה נקייה וחוויית נהיגה מרהיבה. הטכנולוגיה המהפכנית משלבת את היתרונות של מנוע בנזין עוצמתי ומנוע חשמלי, שאינו פולט גזים רעילים, ובכך משיגה אנרגיה נקייה בשילוב של צריכת דלק נמוכה ופליטת גזים מזערית. טויוטה מקדימה את זמנה עם טויוטה פריוס החדשה, בעלת טכנולוגיה היברידית HSD. טכנולוגיית HSD ההיברידית של טויוטה היא טכנולוגיה חדשה שעתידה להיות מיושמת בכל הרכבים ההיברידים של טויוטה. טכנולוגיה זו ממקסמת את ביצועי הרכב ומפחיתה משמעותית את צריכת הדלק. בתחילת נסיעה ובמהירות נמוכה, האופיינית לנסיעה עירונית, משתמשת הפריוס לרוב באנרגיה חשמלית אשר לא מייצרת פליטת גזים רעילים ומעניקה לנהג ולנוסעים ברכב נסיעה שקטה לחלוטין. במהירות שיוט משולב בנסיעה מנוע הבנזין המניע את הגלגלים ובמקביל מטעין את מצבר המתח הגבוה של המנוע החשמלי. בזמן תאוצה המנוע החשמלי מספק למנוע הבנזין אנרגיה נוספת, כך של הפריוס תגובה זריזה וחלקה בזמן האצה, ובמקביל צובר את הפריוס אנרגיה ומפחיתה את זיהום האוויר. הודות לטכנולוגיה ההיברידית HSD, מספק את הפריוס ביצועים מרשימים יותר מאשר מכונית דיזל משפחתית בעלת מנוע 2 ליטרים. האצה מ-0 ל-100 קמ"ש בפחות מ-11 שניות, וצריכה דלק של 4.3 ליטרים בלבד ל-100 קילומטר. במקביל, רמת פליטת הגזים של הפריוס היא הנמוכה ביותר כיום בשוק הרכבים הפרטיים בעולם. דמינו לעצמכם. באמצעות נהיגה בפריוס תוכלו לחסוך טונה אחת של CO2 בשנה. בזמן האטה או בלימה, מנוע הבנזין של הפריוס מתפקד כגנרטור רב עוצמה, אשר ממיר את האנרגיה הקינטית הנוצרת בגלגלים בעת האטה לאנרגיה חשמלית ומאחסן אותה במנוע החשמלי. המנוע החשמלי תוכנן כך שאינו מתרוקן לעולם. כשרמת הטעינה בו יורדת, מנוע הבנזין מופעל אוטומטית ודואג להטעינו מיד. את הטויוטה פריוס אין צורך לחבר לחשמל לעולם. השילוב המנצח של מנוע חשמלי בעל 68 כוחות סוס, המשיג מומנט של 41 קגם החל מ-0 ועד ל-1200 סלד, ומנוע בנזין בעל 77 כוחות סוס ומומנט של 12 קגם ב-4200 סלד, מבטיח חוויית נהיגה מרהיבה, האצה עוצמתית והפחתת הרעשים והרעידות למינימום במהלך הנסיעה. לטויוטה פריוס מאפיינים טכנולוגיים מתקדמים אשר מעלים את סף הסטנדרטים של הרכבים בעולם. סביבת הנהג כוללת מחשב דרך חכם בעל מסך מגע LCD 7 אינץ' המציג את מערכת מיזוג האוויר, השמע וכן תצוגה של מקורות וזרימת האנרגיה בתוך המערכת ההיברידית HSD. מערכת בלוטוף הניתנת לרכישה בתוספת השלום מאפשרת חיבור אלחוטי בין הפריוס ובין כל מכשיר סלולרי התומך בטכנולוגיה זו ומציעה שימוש בטיחותי ונוח יותר בטלפון הנייד. E-Technology מחליפה חיבורים מכניים והידראוליים בחיבורים אלקטרוניים טובים יותר המשיגים הפחתה במשקלו של הרכב, חיסכון בדלק והפחתה בזיהום האוויר וכן תגובה מהירה ומדויקת של הרכב בכל מצב. השימוש במערכת החשמלית בשילוב עם מערכת סיוע בעלייה ומערכת בקרת המשיכה מבטיח חיסכון מקסימלי בדלק ותגובה בעלת עוצמה רבה יותר של הרכב. ידית הילוכים E-Shift ממוקמת על הפאנל המרכזי ומציעה פתרון אלגנטי לסידור המרחב הפנימי. העברת ההילוכים נעשית בצורה נוחה, רכה ופרקטית. מערכת ECB, מערכת בלימה חשמלית, מאפשרת בלימה מדויקת וקלה יותר ומקצרת משמעותית את מרחק הבלימה והעצירה של הרכב.
מנגנון ה-EV מאפשר לנהג להפעיל ולנהוג בפריוס באמצעות המנוע החשמלי בלבד, ללא צריכת דלק, ללא פליטת גזים רעילים וללא כל רעש מנוע במהלך הנסיעה. מערכת מיזוג אוויר חשמלית ומהפכנית תורמת להפחתת צריכת הדלק ושומרת על טמפרטורה נוחה בתא הנוסעים ללא תלות בתנאי הנסיעה, אפילו כשהמנוע דומם. כמו כל רכבי טויוטה, הפריוס מצוידת במספר רב של מערכות בטיחות לנהיגה בטוחה ונוחה. מידע ממערכות הבטיחות של הפריוס, כגון ABS, EBFD, מערכת חלוקת כוח הבלימה החשמלית, VSC+, מערכת בקרת יציבות, ו-ETC, מערכת בקרת משיכה אלקטרונית, זורם כל העת למערכת המחשב המרכזית. במקרה חירום, מערכת המחשב המרכזית לוקחת פיקוד ומתזמנת את פעילות כל המערכות, כדי למקסם את התועלת של כל אחת ואחת מהן. כך מושג איזון מושלם בין כל מערכות הפריוס בכל רגע נתון של נסיעה. קריות אוויר קדמיות וצידיות לנהג ולנוסע לידו, וכן קריות אוויר צידיות לנוסעים מאחור, מספקות הגנה מקסימלית לכל הנוסעים בפריוס. העיצוב החלק והמודרני יוצר מכונית עם מראה מתוחכם, מבפנים ומבחוץ. המבנה החיצוני האווירודינמי ומבנה הגג המיוחד של הפריוס מעניקים לה מקדם גרר נמוך במיוחד של 0.26 בלבד, דבר התורם לחיסכון באנרגיה וליכולת ההאצה המרשימה של הפריוס. השימוש החכם של המרחב הפנימי מאפשר ישיבה נוחה לחמישה אנשים, ותא נוסעים בנפח של 408 ליטרים מאפשר לפריוס להציע גם מגוון רחב של מקומות יחסון. טויוטה פריוס, בעלת הטכנולוגיה ההיברידית, מקדימה את זמנה באמצעות שימוש בחומרים קלים ומתקדמים ועיצוב המשלב נוחות ואיכות, היוצרים יחד סביבה נעימה יותר מאי פעם.